בית המדרש לפני ולפנים מציג בגאווה מקור חיים המחזמר. או, כנר בתוך האוצר. זו רק אחת מהרבה מסורות שיש לנו בישיבה הקדושה והקטנה שלנו. זאת בנוסף לעוד כל מיני מסורות, כמו עוגיות בסדר פש, שזה מסורת נוראית ואיומה, אבל המסורת הכי חשובה שגם קורית היום בערב היא המשמר. או, אז מה זה מישמר אתם שואלים? מישמר זה מישמר! זה משמר! יש לנו כל מיני מסורות בישיבה. יש לנו ריקודים ספונטניים, יש לנו סדר ניגונים, יש לנו זה כמה אנשים שרוקדים כזה סתם באמצע שום מקום וצורכים אחד על השני. יש לנו איזה מראה כזה מלוח ודלוח, ובוודאי אתם שואלים את עצמכם איך הגיעו כל המסורות האלה, והתשובה היא, אין לי מושג, אבל אין לנו מסורות, ומה שקורה במשמר יישאר תמיד. אצלנו במשמר הכל כל כך רגוע ושלב וכולם אוהבים אחד את השני, לא כמו בישיבות אחרות, ברור. אבל הייתה את הפעם הזאת אולי ש... שהוא אמר לו שהמבחן הוא בכלל עם גמרא פתוחה. אבל כל זה כבר מאחורינו, ועכשיו כולם אוהבים אחד את השני בחזרה. אמרתי לך שאתה עם גמרא פתוחה! וכמובן, איך אפשר לדבר על מקור חיים מבלי להזכיר את מרן ראש הישיבה, הרב דוב? ברמן, מה קורה אחי? אתה לא מבין, שמעתי איזה חם ששומר שהרב דוב סתם ראש הישיבה. חמשוש, כזה קטן ממש הרב טוב, אפשר לתפוס את הראש השיבה. חמשוש, אתה יודע, הם לא בדיוק קולטים את כל העניין של הרב דוב. סך הכל... טוב, אבל לא משנה. כמה מרגיז כך לראות סתם חמשוש, איזה יצור מטומטם. לא מבין שום דבר, חמשוש, סתם זורק מילים לעולם. בכפר אין אדם נרץ כרב דוב, הוא הרב וחביב על כולם. כל אחד מנסה לחכות את דמותו, כי הוא האדמור המושלם. אין חכם כרב דוב, אין זריז כרב דוב, אין גיבור ומהיר כאן כמו שלא אין למצוא כאן, נוצר בידיו של אמן. תשאלו גם את יהודה וברמן, ויאמרו שעליו הם חושבים כל הזמן. אין דומה הרב דוב, כה גדול כרב דוב, למי יש צביק או מגניב כרב דוב? דמותו לפעמים היא קצת מאיימת, אין עוד אחד כרב דוב. הריעו לו! היי! היאך! היי! הרב דוב הוא יחיד ומיוחד. ועכשיו צפו ברגע הקדוש ביותר למקוחניקים, התפילה. Thank you.
שהטלפון מצלצל באמצע התפילה, אז איזה כיף שיש מצב תפילה. לא! והצצו לתוך אחד מעמודי התווך של ישיבת מקור חיים, לימוד הגמרא. הם חלקים וזהו. זהו, זה כל מה שקורה איתם? זה אמר, עד איך אתם מה קרתם? מה, אתם רק פרק שני? היי, אפשר לחשוב מה אתה לומד. אני? אפשר לחשוב מה הוא לומד. מה אתה לומד? זה בדיוק מה שחשבתי. תקשיבו חבר'ה, הלימוד הזה יכול להיות כל כך הרבה יותר פשוט. הגמרא הזאת יכולה להיות... מנוקדת. מבוארת. מבוסקת. למה אתה לא יכול ללמוד עם שטיינזלץ? שיש סוגיה קשה ואתה לא מבין. זה קורה לי, או זה קורה לי. יש פתרון מיוחד ויחיד. נו כבר תגיד לי. שם התוספות מרובה והרש"י מפוסק. יהיה לך כיף ללמוד, תתחנן לדעת עוד עם מרת שטיינזלץ. מרת שטיינזלץ עד דבר כה מיוחד. מרת שטיינזלץ עד מתאימה לכל אחד. רוצה ללמוד? בלי כאב ראש? הזמינו כרטיסים עוד היום ללהיט של הקיץ. רוצה ללמוד? בלי כאב ראש? תביא לו שטיינזלץ. מרת שטיינזלץ עד דבר כה מיוחד. מרת שטיינזלץ צועק מרת שטיינזלץ. מרת שטיינזלץ מתאימה לכל אחד. מרת שטיינזלץ צועק מרת שטיינזלץ. רוצה ללמוד? בלי כאב ראש? אביא לו שטיינזלץ. מה קורה? שטיינזלץ! המחזמר. פצלים, זו ציפים פצלים, אין בעולם עוד כזו זכראי, כי היא פרנס של הישיבה, כי היא ציפי, ציפי מפצלים. הביאו הכל וגם קומקומים, כל חמשוש יודע לא מטומטמים, כי היא בודקת כל דבר, כי היא ציפי, ציפי מפצלים. כשציפי כך קופצת במפתיע, כל פריט חשמל ליד כך יעלם. מקרר או מיקרוגל, מפצל או סתם אורגן, יעלם כלא היה כשהיא תהיה. ציפי מפצלים,
העיר, כי היא פרנס של הישיבה, כי היא ציפי, ציפי מפצלים.